שלום לכולם, אנחנו בסרטון חדש. היום בסרטון אנחנו הולכים לפתוח קלפים. הולכים לפתוח את החבילה הזאתי. והולכים לפתוח את החבילה הזאת. בואו נתחיל עם החבילה הזאת. ונראה משנים תנועה עוד מלא טבעי גדולים מאוד. שינינו מקום ככה. יש לי רותי תנחשו מי זה. אוקיי, בינתיים ארצי זה יכול לעשות לנו דברים. נתחיל חבילה. זוז בבקשה גברת ארצי. סליחה, מה ארצי הגיבור? צער לי מאוד. אני אשתמש בזה. יש עשיר. פתח לי בספריים בזהירות. הנה פתחנו. הצלחתי לפתוח. עכשיו איזה קלף מהמם. תסתכלו. וואו! קלף 2 כוכבים לבנים. וואו! וואו, איזה מטורף. וואו וואו וואו, איזה קלפים. וואו וואו בקרב תשמור. לא זה פה, אבל תסתכלו את הקלף המטורף הזה. אתם מאמינים? הוא 2 כוכבים. עכשיו נפתח חבילה הזאת. בואו נפתח אותה עם מספריים. הנה פתח כל הפסולת. תסתכלו איזה קריספי. וואו, ראיתם את זה? זה לא צריך מספריים, זה קטע משעמם, אז אני לא אפתח. ככה ישעשע אתכם בינתיים. יש פה מלא קלפים פים. יו, צ'אריזארד. יו יצא לנו קלף מהמם. יש לנו קלף מהמם. איזה קלף. וואו
וואו, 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 וואו. איזה קלפים. קלפים מהממים. מים, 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 מים. אספר לכם בדיחה. חמור פגש חמור. הם היו על הרכבת. ואז הם אמרו, חמור אחד אמר לשני, אמר לו שיזהר מהעמודים, דים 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 דים, בגלל שזה נתקע בעמודים. רגע. יצא לנו התפתחות. נכון, זה נראה מוזר. זה 380 וזה 150, שזה התפתחות של זה. איך זה הגיוני? נסתכל את זה. וואו 900. וואו, איזה קלפים נדירים. וואו. וואו. אני מתלהב. שוב פעם את זה. כלו מפוקימון סורד ושילד. תכתבו לי בתגובות של היום איזה פוקימון זה. הוא של סורד או של שילד? סורד או שילד? אני מגלה לכם, זה של שילד וזה של סורד. אופס, גיליתי לכם. עכשיו אתם תכתבו תגובות איזה כלל. יצאנו פעמיים אותו דבר. כמה פוקימון סורד ושילד? כמה? בואו נשעשע אתכם קצת. וואו.